מישהו אמר לי, כדאי לך לקחת שיעורים לשפר את המבטא. מצאתי מורה מעולה באינטרנט, התחלתי ללמוד, ופשוט היא הפכה לי את הראש. הסתבר שעבדו עלינו, הסתבר שבמשך כל השנים כאשר לימדו אותנו אנגלית, לימדו אותנו בצורה לא נכונה. בכל בתי הספר בארץ ובעולם מתמקדים בשני דברים שונים. הראשון דקדוק, השני זה אוצר מילים. ושני הדברים האלה הם חשובים מאוד, אבל המבטא חשוב הרבה יותר. עכשיו הרבה מאוד אנשים אומרים לי, אוקיי, אבל מה זה משנה? יכולים להבין אותי, אני יכול לקרוא, אני יכול לכתוב, מה הבעיה? גם אני חשבתי שאני בסדר. אני מופיע באנגלית, מרצה באנגלית, מקבל גרנטים מהמדינה באנגלית, כותב מאמרים באנגלית, אני מדבר עם משקיעים באנגלית. אבל רק כאשר התחלתי ללמוד את המבטא בצורה מסודרת, התברר לי כמה יש פער ענק בין מה שאני חשבתי שהמבטא שלי הוא בסדר, ובין הדברים הקלים והקטנים כל כך שאפשר לעשות כדי לשפר אותו בצורה בלתי רגילה. כאשר תדברו עם מבטא טוב, עם מבטא אמריקאי, אנשים יעריכו את מה שאתם אומרים בצורה הרבה יותר טובה. זה לא נכון, זה לא אמור להיות ככה, כי אנשים צריכים להקשיב לתוכן, אבל זה לא קורה אף פעם. ומה הבעיה הכי גדולה? ככל שאתה מתבגר יותר, האוזן שלך או שלנו נהיית פחות רגישה. אתה לא מסוגל לשמוע את ההבדלים. תצילו את עצמכם כל עוד אתם צעירים. תעבדו על המבטא שלכם באנגלית. אם אתה צעיר, זה לא כזה מסובך. במבטא הישראלי יש 5 תנועות. א, אי, או, אה, ואו. במבטא האמריקאי, לעומת זאת, יש 16. לא פי 2, לא פי 3. יותר מפי 3 תנועות. והמבטא הישראלי באנגלית, I want this, this and this, זה מה שיוצא כאשר לוקחים את ה-5 תנועות האלה ומנסים להכיל אותן לתוך ה-16 תנועות האלה. לדוגמה, ה-R האמריקאית. אנחנו אומרים, כמו במילה רובוט, רובוט. אנחנו אומרים את זה R כמו רייש שלנו. אבל למעשה, וזה אחד הדברים הקריטיים, הרייש האמריקאית לא קשורה לרייש הגרונית שלנו. היא הרבה יותר קרובה ללמד או לדאבליו. אם תשימו לב איפה הלשון נמצאת ב-R האמריקאית, היא הרבה יותר קרובה ללמד. או המילה ביג, כמו המילה גדול. זה לא E, זה הרבה יותר דומה ל-A. אם אתה רוצה להגיד ביג, אז יהיה לך מבטא ישראלי. אם אתה רוצה להגיד ביג במבטא אמריקאי, אתה צריך להגיד משהו כמו בג. היי, בג. ומה לגבי השם שלי? רוי, רוי, לוי, רו. אני אשנה את השם לסטיב. סטיב. או, הרבה יותר טוב.